עם מספר אחת, אה-אוו, יצג אותי בבית משפט, אה-אוו, בית האיש של משפחה, פרו-פרו, וגם פתאום בזמנך, פרו-פרו, ואיך אתה תמיד צודק, פרו-פרו, אז הבאתי לך את רג, פרו-פרו, והכלב פה נובע, בוא נשאיר את הירח. שתי כלבים הולכים בגטו, אחד שואל את השני, תגיד אתה רואה, רואה גרמני, איזה איש מצחיק אתה מלא בחוש הומור, וכשלי את נוהגת אתה לא יכול לשאול, איפה, הכל התחיל בבר אילן, איפה, אלוהים שלח לך סימן, איפה, ומאז הכל ידוע, עוד מעט שתי ילדים פה בסלון, ועוד עד יעשה פה אווירון, לברך אותך זה זכות, בהצלחה בהתמחות של הגבר, והתקשרות גם ההורים, ונשיקות מהאחים,